רגע, אבל היה צריך להיות סיבובים, למה הוא הספיק? תוכל לך את שלוש דעת, מה אתה רוצה? אני רוצה להמשיך, מה אתה רוצה? אני לא יודע, ממה אני אדרו? הנה, יוצא, אנחנו מגיעים ל-300 כמעט, וכמעט 10,000 דולר. לא, 200 זה. שמפניה, לא? שמפניה, לא? לא, לא שמפניה. שמפניה. רגע, לצלב. 22,000 תמשיך. Yeah.